Roland. So, those who have not taken good photos, where are you? Him. One, two, come. Follow him. תקשיבו חברים, אני אתור כדי איזשהו לדבר, אני רוצה להגיד כמה דברים. מבחינת הפשר, יש לכל אחד מכם איזה מישהו שהוא נושא כלים, אז כנדיבות לבכם, חנה שאלה אותי גם המקובה של שמשהו כמו 10 ירוקים, שווה ערך ל10 ירוקים. אז אם 3,570 זה 1, זה 35,000 זה 10, כן? אוקיי. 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 או